כשאני נמצאת בתיבת הדואר שלי ואני רוצה לשלוח מכתב, אתם רואים כשאני כותבת הודעה מופיע בברכה אורלי אנגל ומספר הטלפון שלי. אוקיי? אני רוצה שגם לכם תהיה איזושהי חתימה. כדי להיכנס לחתימות, אנחנו מקליקים כאן על הגדרות, את הגלגל שיניים מצד שמאל למעלה, ושוב, הגדרות. עכשיו אני מקבלת את ההגדרות של המייל שלי. בהגדרות של המייל, בתוך כללי, יש לי כאן חתימה. אנחנו מגלגלים קצת למטה ויש לי חתימה. אצלכם מסומן העיגול ללא חתימה. אני משנה לסימון השני, וכאן מקלידה מה שאני רוצה. אני יכולה גם לסדר את ה... לבחור את הצבע של הכתב וכולי. כן, אני מקלידה בברכה, אורלי אנגל, חג שמח, שנה טובה, מה שאני רוצה. מקלידה כל מה שאני רוצה, מעצבת כמו שאני רוצה. לסיום אני מגלגלת למטה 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 ומבקשת שמור את השינויים. אוקיי? אוקיי. נראה שוב. לדוגמה בברכה, אורלי אנגל, הטלפון שלי, מגלגלת עד למטה ושמור את השינויים. טוב? מעת לעת אתם יכולים לבחור לשנות את החתימה.